יום אחד, בן פתאום לרעמסס, נודע לפרעה הגדול כי עם הישראלים שרוי בדיכאון כבד. וכי לא עוזרים כל המיסים והחוקים, המלקות והאיומים, החבר'ה פשוט לא זזים. התפוקה נפגמת והתשואה יורדת. פרעה הגדול גירד בפתחתו עד שפתאום ראה מנורה של רעיון נדלקת מעל למצחו. הוא קרא לכל שריו ומשתפיו לישיבת מטכ"ל דחופה, ושכולם יהיו שם תוך דקתיים, צעק. כשהם התייצבו, הוא לא המתין וקרא לעברם בהתלהבות. אוי ריקה! רק בשפה ערבית קדומה. שו, מה לחשו כולם? אבל הוא לא חיכה, כשד מתחת הוא דפק על השולחן עם מטהו ושלח את קליאופטרה לשחק עם הנחש. שפוטים יקרים, הוא קרא. אני יודע איך להגביר את התפוקה. אני יודע איך להפוך את ישראל לישראל טורבו, שפתאום בצ'יק צ'ק נסיים את רעמסס. איך תעשה זאת? קרא בהתלהבות חרטום חאן. יש לי רעיון חבל על הבלטה. משהו הייטק קטלני. מה זה, שיווק רשתי? צעק השפיו. תשתוק אידיוט, נבח עליו פרעה. אני הולך לכתוב להם ספר. ספר? השתוממו כולם. מלכנו יודע שהם אוהבים את אלוהיהם, ואין להם אלוהים אחרים. אמר בשקט חרטומן השלישי, אבל פרעה לא חיכה להם. אני הולך לכתוב להם ספר שיפוצץ להם את המוח, שיעיף להם את השכל, שירסק להם את הגויאבה, שיבלבל להם את הקלבאסה. אני הולך לכתוב להם ספר, וואחד ספר רוחני, משהו לא מהעולם הזה, שייתן להם כיוון, שימלא אותם במהות. אני אעביר להם מסרים בספר שהם צריכים להבין שהכל מתחיל מתוכם, ושהכל בשליטתם, גם היציאה מהדיכאון הקולקטיבי שהשתלט עליהם. תכלס, נעם פרעה, אין להם ברירה, אלא להיות עבדים. אז לא כדאי להם שיקחו את זה בסבבה? וואלה, שכל אחד מהם יעשה את הסוויץ', השינוי בתוכו, יצא מהדיקי והשחור, ייקח על עצמו מערוף לטפל בנפשו, וליהנות מהמצב כמו שהוא. אבל הם עבדים מסכנים, ומשועבדים לכל חייהם אליך, פרעה הגדול. העז ללחוש חרטומן השביעי. וואלה, נבח פרעה, זאת המציאות. הם רק צריכים להבין שהם צריכים לקבל את זה. ואז הם יראו שהחיים שלהם יכולים להיות יפים. אפילו הם צריכים לעבוד בשבילי כל החיים. אחלה רעיון בוס, אמר השפון. הם יקראו את הספר ויבינו שאין טעם בלבכות ולהתחנן לאלוהים שלהם שיושיע אותם. חלאס, אין להם ברירה, שיקבלו את המציאות ושישמחו. אתה, אכבר גאון, פרעה בוס. באמת כל הכבוד בוס, המשיך חרטוטומן את דבריו של השפון. יש כבר שם לספר? עדיין אין, אמר פרעה, אבל את שאר הספר יש. איזה רעיון, אמר חרטמן וננהד בראשו מצד לצד. אין מה להגיד, לא רק שהספר הזה ידפוק אותם לדורי דורות, גם מלכנו האהוב ייזכר כאדם עם לב, ולא רק כזה ששאיבד עם שלם. אתה מלך אמיתי, יא פרעה, מאיתנו, כולנו, כל הכבוד. מה זה בעצם עושר להמונים? עושר להמונים זה מסר. עושר להמונים זה תובנה, כי מגיע לכם שתחיו משוחררים כלכלית.
מאחורי עושר להמונים לא עומדים שום טריקים של פרעונים. מאחורי עושר להמונים עומדת רק הזכות שלכם לא להיות עבדים. בעושר להמונים אין פרעה מעליכם, מעל ההמונים. הרעיון הוא רעיון שלא מכרו לכם באף ספר שניסה למכור לכם איך להרגיש טוב ולהיות עשירים. הספרים האלה, שמי שכתב אותם בטח האמין שמגיע לכם להיות חופשיים, כל עוד תמשיכו להיות העבדים שלו. והם צודקים, מי שרשם את הספרים האלה. השינוי אכן מתחיל מתוככם. הסכמה, ועוד הסכמה, ועוד הסכמה. ולמציאות לא תהיה ברירה. ביחד תהפכו לאושר להמונים. באלף ובעין. שיהיה לכם חג שמח חברים. נתראה בפוסט הבא. להתראות.